תודה. עכשיו לנושא אחר לגמרי, חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, שלום. שלום, בוקר טוב. צהריים טובים, עוד מעט כבר. השתתף, אתה משתתף בשבוע שעבר בכנס שמתקיים באיחוד האירופי, כינוס שבעצם נועד להיאבק בחרם על ישראל. קודם כל, תן לנו ככה את התובנות שלך, כחבר כנסת די חדש, ואפילו נראה לי נסיעה ראשונה שלך שאתה מייצג את ישראל כחבר כנסת, נכון? אתה צודק 100%, זאת הייתה נסיעה הראשונה שאני מייצג את ישראל. אני חייב להגיד שהופתעתי לשמוע מאנשי משרד החוץ שחברי כנסת ממענים להגיע לאיחוד האירופי ולייצג את העמדות של ישראל. אני מניח שהסיבה היא כי הזירה הזו היא זירה יחסית קשה. חוץ מהמדינות הערביות, יש שם גם נציגים למדינות אחרות שהן לא חובבות וחובבי ציון. אבל היה לי חשוב דווקא בגלל זה להגיע, ואגב, יחד עם חבר הכנסת אראל מרגלית מהמחנה הציוני, כי בעניינים מדיניים אנחנו חייבים להציג עמדה אחידה, כן. ולייצג את מדינת ישראל כלפי חוץ. צ'רצ'יל פעם אמר, אני אינני מבקר את הממשלה של ארצי כשאני בחול, את הפער אני משלים כשאני חוזר ארצה. כך אכן נהגנו. כן, האווירה, בוא, תנסה ככה לשתף אותנו, איך הייתה האווירה, מה בדיוק אמרו, איזה אמירות שמעת, האם מה שאנחנו רואים כאן מהארץ זה בדיוק מה שמצטייר שם, או שכאן זה מגיע, איך לומר, עם הרבה צלופנים מסביב, והרבה ריקושטים ותוספות מתוספות שונות, או שזה באמת כך נראית המציאות? אז אני חייב לומר שבמידה רבה הופתעתי דווקא לטובה, כלומר הציפיות שלי היו באמת שהולך להיות פייט מאוד קשה, היה פייט, ובוא נגיד ככה, היריבים שלנו הופתעו, נציג הרשות הפלסטינית למשל רגיל היה שהבמה ניתנת לו במלואה והוא מציג עמדה חד צדדית ולא נאלץ להתמודד עם השאלות הקשות, זה לא קרה הפעם. הפעם אנחנו הקשנו, חשפנו את ההסתה המתמשכת ברשות הפלסטינית, את התשלומים החודשיים שהם מעניקים שם למחבלים, את המענקים למחבלים שנתפסו, את העובדה שהם קוראים רחובות וכיכרות עדיין על שם מחבלים. הדברים הללו בהחלט פעלו לטובתנו ולרעת הרשות הפלסטינית. וגם דיברנו על התופעה של ה-BDS, כן? כן, שנייה, לפני שנגיע ל-BDS, איך אתה הרגשת, מה שאתה אומר, פעלו לטובתנו? מה, אתה ראית את הקהל? איך זה בדיוק עבד? ראיתי שנציגים רבים ממדינות, אפילו מדינות ערב, הדברים מחלחלים. הם מבינים שהעמדה החד צדדית שהוצגה בפניהם עד כה איננה האמת. הנציג הפלסטיני לא יכל היה לענות לרבים מהדברים, הוא שוב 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 ושוב הקשה באותן סוגיות, כאילו שהסכסוך הישראלי הערבי החל ב-1967. כמובן שהוא לא החל ב-1967, ולכן אין שום סיבה להניח שהוא יסתיים לו רק נסוג לגבולות 67 ונגרש מאות אלפי יהודים מבתיהם. היו גם ניסיונות לדבר איך זה באמת מסתיים, או שהוויכוח היה רק על עצם הוויכוח? תראה, לא חשבתי שאבוא לשם לפתור את הסכסוך הישראלי-ערבי, אני גם לא חושב שלעת הזו, הסכסוך הזה הוא פתיר. אני חושב שכל הפתרונות שאנחנו מסתכלים עליהם מימין ומשמאל, לא רק שאינם מיטיבים את המצב, אלא הם מחריפים אותו, ולא רק שלא יביאו שלום, ירחיקו מאיתנו את השלום, כי הם מלבים בעצם את מה שמניע את הטרור, את הרוח במפרסי הטרור, וזו אותה תקווה נושנה שאנחנו, היהודים בארץ ישראל, נהיה כמו הבריטים לפנינו וכמו העותמנים לפניהם, עניין חולף, עניין שאפשר לסלק אותו, ולא ששבנו לביתנו אחרי 2000 שנה. כן, טוב, בואו נדבר על התופעה המכוערת הזו, החרם של ישראל בעולם, תופעת ה-BDS, שבעצם לשם לצורך כך נשלחת לנסות ולהפריך את התובנות ואת ההסתה שלהם שם, נראה שהם עושים את העבודה ממש לא רע, כמובן, בצורה, אני אומר את זה במרכאות כפולות ומכופלות. תראה, באנו באמת בין השאר כדי לעצור את הסחף, לעצור את התופעה הזו של ה... BDS. אני גם כאן חייב להגיד שכן, הרגשתי שהמסרים שלנו מחלחלים, משום שאנחנו דיברנו על דו-קיום. הרי מה זה ה-BDS? מבקשים להחרים מפעלים ביהודה ושומרון, שכשאתה נכנס למפעלים הללו, מה אתה מגלה שם? אתה מגלה יהודים וערבים עובדים ביחד, זה לצד זה, אוכלים ביחד, מחליפים מתכונים, מברכים זה על הולדת
ילד חדש במשפחה, ובעצם חיים ביחד. זהו דו-קיום, את זה אתם רוצים להחרים, זה מה שיקרב את השלום. מעבר לזה שהם כמובן פוגעים באותה אוכלוסייה מקומית שמרוויחה שכר, שברשות הפלסטינית, אתם יכולים רק לחלום עליו. ואנחנו ניסינו לדבר נגד התופעה הזו, ושוב אני אומר, כן זכינו לאוזן קשבת, כן זכינו לראות את ההנהונים האלה של ההסכמה, ואני מקווה שאנחנו נצליח במאמץ משותף, אופוזיציה, קואליציה, למען מדינת ישראל, יפה. באמת לעצור את התופעה הזו. אוקיי, טוב, אני כחבר ועדת חוץ וביטחון גם אתרי מאוד, נכנסת ממש בשבוע שעבר, נכון, לתפקיד הזה? נכון. במקומו של אורן חזן, אני מבין שישהו נתון מאוד מעניין בעקבות הגל האחרון, גל הטרור האחרון, וזה בעצם ההתגייסות, אולי העלייה בהתגייסות למשמר הגבול בעקבות המצב הביטחוני. מה אתה יכול לספר לנו על זה? תראה, מה שאנשי משמר הגבול עושים זה באמת מדהים. אתה מסתכל על חלק מהמקרים האחרונים, ממש מגינים בגופם על אזרחי ישראל, בגופם ליטרלי למרבה הצער לפעמים. ומונעים, מסכלים, כמו למשל בירושלים לא מזמן, מה שהיה יכול להיות מגה פיגוע, כן? שהמחבלים לא הגיעו עם סכינים בלבד, אלא עם כלי נשק אוטומטי, רימונים וכולי, והם סיכלו זאת, עצרו זאת בגופם, למרבה הצער, אחת מהשוטרות נרצחה, ובאמת צריך להעריץ את האנשים האלה, ולא בכדי, מג"ב הגיע לראשונה אי פעם, להיות אחת משלושת היחידות המבוקשות, בקרב מתגייסים לצה"ל, התדמית שהייתה במשך שנים רבות מנת חלקה הולכת ומשתנה לנגד עינינו לתדמית חיובית. אנשים רוצים להגיע למג"ב, בצדק אגב, בעיניי זה שירות מצוין להיות שם. אני מקווה שאנחנו נראה יותר ויותר אחוזי מוטיבציה בכלל לשרת בשירות קרבי בצה"ל וגם במג"ב. חבר הכנסת אמיר אוחנה, הליכוד, חבר ועדת חוץ וביטחון, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה לכם, יום טוב. תודה, פרסום.